שלום לכם. בשנת 2008, כשצה"ל לא הצליח למגר את ירי הקסאמים מעזה, הורה שר הביטחון לרמטכ"ל להגיב לכל קסאם בירי ארטילרי ישירות לעבר מקור הירי, גם אם מדובר באתר אזרחי מובהק. אלא שהפרקליט הצבאי התנגד להחלטה, והרמטכ"ל הודיע לשר הביטחון שהוא לא מוכן לבצע פקודה כזאת בגלל שהיא לא חוקית ולא מוסרית. מי צודק בוויכוח הזה? זו שאלה טובה, אלא שכדי לקבל תשובה מסודרת צריך להבין את הרקע. כדי שרמטכ"ל יסרב פקודה, צריכה להיות סיבה טובה מאוד. הוא הרי כפוף לשר ביטחון ולממשלה שמונו באופן דמוקרטי, ובדמוקרטיה כידוע בינתיים הרוב קובע. אז למה בכל זאת הוא סירב? את התשובה לכך העניקה מי שהייתה נשיאת בית המשפט העליון בטקס להשבעת שופטים בבית הנשיא, וכך היא אמרה: יש המזהים את הדמוקרטיה עם שלטון הרוב. ולפי כך יטען הטוען שאם החלטה כלשהי נתקבלה ברוב דעות, ממילא היא החלטה דמוקרטית. זאת טעות. אחד מלקחי השואה הוא שלא ניתן לזהות את הדמוקרטיה עם שלטון הרוב, היא אמרה. לא כל החלטה או חוק שהתקבלו ברוב דעות הם בהכרח גם החלטה או חוק דמוקרטיים. ההיסטוריה מלמדת שאם אין ריסון לכוחו של הרוב, הוא עלול להפוך לעריצות. לדעת הגברת נאור, חברים, החלטת הרוב לא מחייבת בגלל שהיא החלטת הרוב. היא מחייבת בגלל שהיא החלטה דמוקרטית, אבל באותה נשימה היא גם קובעת שכדי שההחלטה של הרוב תהיה דמוקרטית, היא זקוקה לתנאים נוספים. אם הרוב למשל יקבל החלטה שדורסת את זכויות המיעוט, או אם הרוב יחליט החלטה בלתי חוקית או בלתי מוסרית בעליל, כמו שאמר הרמטכ"ל לשר הביטחון, פקודה כזאת לא צריך לקיים, צריך להתנגד לה. במקרה הזה אין ערך לרוב, היא קובעת. לרוב יש ערך רק אם הוא מגן על הדמוקרטיה. הפרשנות הזאת, חברים, מרגיזה אתכם? אותי לא. למה לא? כי אני דווקא מאוד מזדהה איתה. הרעיון שלא כל החלטה של שלטון הרוב מחייבת, הוא לא רעיון של הגברת נאור, הוא ישן מאוד וגם מאוד יהודי. הוא מופיע בפרשת השבוע. כשפרעה מבין שהמנהיג שאמור להושיע את בני ישראל עתיד להיוולד, הוא מצווה את המילדות העבריות לציית לחוק ולהרוג את התינוקות שהן מילדות. מה המילדות אמורות לעשות עם פקודה כזאת? הרי מדובר בפקודה ברורה, היא מגיעה מגבוה, היא גם עברה את כל הערכאות המשפטיות במצרים, אבל למרות זאת, המילדות לא מתרגשות ומסרבות פקודה, שנאמר, ותראינה המילדות את האלוהים ולא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. המילדות היו יכולות לטעון שהן בסך הכל בורא קטן, ושמבצעות פקודות, ושמדובר בהוראה מגבוה, אבל למרות זאת, הן לא נאחזות בתירוצין, הן מסרבות פקודה. למה? כדי ללמד אותנו את הבירור שכל אחד מאיתנו צריך לברר לפני שאנחנו עושים מעשים. כל מעשה, גם מעשה שהחוק מחייב אותנו לעשות. בדיוק כמו נשיאת בית המשפט העליון, גם המילדות לא מתרגשות מהטענה שההחלטה התקבלה בבית המחוקקים. גם הן מסכימות שלא כל הוראה צריך לבצע. הן גם מורות לנו שלפני שמבצעים פקודה צריך לבדוק אם היא חוקית ומוסרית. ההבדל היחיד בין שיטת המילדות לשיטה של נשיאת בית המשפט טמון בשאלה מי קובע מהו חוקי ומהו מוסרי, וכאן מתגלה הבדל גדול. בעוד שנשיאת בית המשפט טוענת שזה תפקידם של שופטי ישראל, המילדות טוענות שהסמכות להחליט מהו חוקי ומהו מוסרי נתונה בידי אלוהי ישראל. בעוד נשיאת בית משפט טוענת שזו סמכותו של בית משפט של מטה, המילדות טוענות שזו סמכותו של בית משפט של מעלה, וזה הבדל גדול מאוד. תנסו לדמיין מה יקרה כשהרוב יחליט החלטה שעוברת את המסנן של בית המשפט והופכת לחוקית וגם למוסרית. אלא מה? שההחלטה החוקית והמוסרית מתנגשת עם תורת ישראל. מה יקרה אז? פשוט מאוד. מי שהמצפון שלו מעוצב על פי בית המשפט האנושי, ידרוש משומרי התורה והמצוות לקיים את החוק בשם הדמוקרטיה. ומי שנאמן לתורה האלוהית יסרב לקיים את החוק בדיוק מאותה סיבה. רוצים דוגמה? בבקשה. ביום שבו נפטר עורך הדין הרב הדוקטור יעקב ויינרוט זיכרונו לברכה, התראיין ברדיו פרופסור אהרון ברק וסיפר על פגישה שהייתה לו עם ויינרוט, ובה הוא ביקש לדעת אם ויינרוט יסכים לשמש שופט בבית המשפט העליון. על פי ברק, ויינרוט סירב.
הוא אמר לו, אני חי בשני עולמות, כך ציטט אותו פרופסור ברק. האחד זה העולם של בני ברק, השני של תל אביב, ואני לא מאמין שאוכל להפעיל את האובייקטיביות הנדרשת. ברק טען בריאיון שוויינרוט טעה ושלדעתו הוא היה אדם מספיק גדול כדי להיות אובייקטיבי למרות זאת. וכאן חברים, נראה לי שברק טעה. הוא טעה כי ויינרוט לא היה יכול להיות אובייקטיבי בדיוק מאותה סיבה שברק חשב שהוא כן. כיוון שוויינרוט היה אדם גדול, הוא כנראה לא הבין ברק, הוא לא הבין שוויינרוט התכוון לרמוז לו שכשהרב והדוקטור מתנגשים, הוא מחויב לרב ולא לדוקטור. הוא כנראה לא הבין שוויינרוט ניסה להסביר לו שאדם שומר מצוות, אם הוא אכן אדם גדול, הוא לעולם לא יקבל החלטה שמנוגדת לציווי האלוהי. הוא כנראה לא הבין שוויינרוט ניסה להסביר לו שהוא, ויינרוט, צאצא של המילדות העבריות. לכן הוא לעולם לא יוכל להיות אובייקטיבי. שבת שלום.